פרשת שלח, איזה פרשה, איזה עוצמה של פרשה, משהו עולמי. בתחילת השבוע, ישר כוח, בתחילת השבוע השיחה הייתה פרשת שלח, דיברנו על להעלות את הפחד אל השם, זה היה בתחילת השבוע, והסברנו שהמרגלים ניסו להעלות את הפחד אל השם ולא הלך להם, בגלל שהם הם לא היו מחוברים לצדיק, ולא שייך, בן אדם לא מסוגל, לא יכול להצליח בשום נקודה בעבודת השם אם אין לו קשר לצדיקים. זה היה בתחילת השבוע, אבל ביום רביעי השיחה השתנתה לכיוון אחר לגמרי, אז אני רוצה היום בעזרת השם למסור את השיחה שהיא מאמצע השבוע. ויקרא משה להושע בן נון יהושע. מה זה ויקרא משה להושע בן נון יהושע? אומר רש"י במקום, יה יושיעך מעצת מרגלים. משה רבנו מתפלל, מברך את יהושע, שהשם יציל אותך מהמרגלים. התרגום מנתן במקום מסביר מה זה, למה דווקא יהושע? אומר התרגום יונתן, וכדחמה משה עין ותנותה די יהושע, קרא שמו יהושע. בגלל שמשה ראה את הענבה שיש ליהושע, אז הוא קרא ליהושע. זאת אומרת, הברכה ליהושע היא בעקבות היותו ענב. ואנחנו רוצים להבין מה הקשר בין ענבה, למה דווקא הענבה של יהושע מזכה אותו בברכה הגדולה של משה רבנו. לפי הרעשים, תבינו איזה שיעור הולך להיות. ועבדי חלב, עקב אשר הייתה רוח אחרת עמו, וימלא אחריי, ואביא אותי ואל הארץ אשר בא שמה וזרעו יורישנה. צריך להבין מה זה המושג רוח אחרת עמו, ועבדי חלב, עקב הייתה רוח אחרת עמו, וימלא אחריי. לכלב יש רוח אחרת, ויש וימלא אחריי. וימלא אחריי זה הוא הלך אחריי. מה זה המושג רוח אחרת עמו? בתחילת הפרשה אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא אומר למשה, וידבר השם אל משה לאמור, שלח לך אנשים ויתורו את ארץ כנען. שלח לך, אומר רש"י, מה זה לך? שלח אנשים, מה זה שלח לך? אומר רש"י, לדעתך. לדעת שלך. מה זה הדעת של משה? שהמרגלים צריכים ללכת לדעת שלך. כן, לא כתוב שלח לך ברצונך, מרצונך, אלא רש"י מדגיש את המילה לדעתך. זה פחות או יותר השאלות בתחילת השיעור. אני רוצה ברשותכם להיכנס ליסוד, ואני חושב שהוא מאוד מאוד יסודי, חשוב, מעשי, יום יומי, רגע רגע. ברוך אתה אדונו, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. יש לי שאלה. המרגלים זה קבוצה של 12 אנשים. 12. כולם מסתובבים באותם רחובות, באותם מקומות, כולם רואים את אותם אזורים. חלק אומרים, ארץ אוכלת יושביה. שניים אומרים,
טובה הארץ מאוד מאוד. אני לא מבין. אותה כלה, אותה כלה, אותה ארץ, אותה ארץ, אנחנו רואים שחלק מהם אומרים שהיא טובה הארץ מאוד מאוד, וחלק אומרים ארץ אוכלת יושביה. יכול להחזיק את זה ביד. מה שאנחנו רוצים להבין, איך יכול להיות שניים מדברים מול עשרה, שניים אומרים טובה ארץ מאוד מאוד, עשרה אומרים ארץ אוכלת יושביה. זה לא שמדברים, כל אחד דיבר על אזור אחר בארץ ישראל, על אותה ארץ. למה אלה אומרים הפוך? לגמרי, קיצוני, מהשניים האחרים. איך זה מסתדר? מה כתוב כאן? בואו תשמעו. אני כשהייתי בחור באזור גיל 19, הייתי פעם בחיק המשפחה ופלטתי איזה נקודה, איזה ערה, איזה ביקורת אמרתי שמה, וישב שם מישהו במשפחה והעיר לי, צריך להסתכל על החצי הכוס המלאה. זה הפעם ראשונה ששמעתי את המושג הזה, להסתכל על החצי הכוס המלאה, כשהייתי בגיל 19. ואז אני זוכר ששמעתי את המשפט, להסתכל על החצי הכוס המלאה. איזה משפט. אבל אז היה נשמע לי משפט כזה שהוא תלוש מהמציאות. מה זאת אומרת להסתכל על חצי הכוס המלאה? אבל אתה רואה שיש גם חצי כוס ריקה. אז איך אני אגיע למצב שאני מסתכל על החצי הכוס המלאה? התשובה היא, זה בדיוק הפרשה. אותם מרגלים רואים את ארץ ישראל, חלק רואים את החצי הכוס הריקה, ארץ אוכלת יושביה, ושניים רואים את החצי הכוס המלאה. טובה הארץ מאוד מאוד. אז יום אנחנו רוצים לדבר על המושג הזה, לראות את החצי הכוס המלאה, ואיך זה מסתדר, איפה זה נכנס לדרך הבעל שם טוב, ועוד כמה נקודות יפות, איך שהשם יזכה. אני רוצה לספר לכם, זה סיפור אמיתי, אולי אני קצת משנה פרטים, בגלל שהאימא שומעת, אז אני קצת משנה. יש משפחה, יש להם ילדה, אזור גיל 9. השעה כבר 8 בערב. אני מדבר איתכם סיפור אמיתי. 8 בערב. הילדה כבר גמרה להכין שיעורי בית. כבר התקלחה עם פיג'אמה. הילדה, שיעורי בית, ארוחת ערב גמרה, והיא מקולחת עם פיג'אמה. 3 נקודות חיוביות. גמרה לאכול, השאירה את הצלחת על השולחן. אמא שלה באה. מה המשפט שהיא אמרה לה? נחשו. למה הצלחת נשארה על השולחן? למה? אני לא מבין את האימא הזאת. השעה 8, הילדה שלך כבר אחרי ארוחת ערב. אחרי שיעורי בית, אחרי מקלחת ופיג'אמה. איפה המילים הטובות על 3 הדברים החיוביים שהיו כאן? למה העיניים שלנו צדות דווקא את השלילה? הצלחת נשארה במקום. אתם מכירים את הטבע הזה או לא מכירים אותו? למה העיניים שלנו, יש 3 דברים טובים אצל הילד, כלום,
יש רק למה השארת את הצלחת על השולחן. למה? למה זה קורה לנו? למה זה הטבע שלנו? למה זה מה שיוצא לי מהפה בטבעי שלי אבל? למה? למה לא יוצא לי מהפה בטבעי? איזה יופי! למה זה לא יוצא? אתם שומעים את השאלה שלי? הטבע שלי תמיד לתפוס את נקודת הביקורת. זה לא יאומן. עכשיו בואו תראו מה שזה עושה בשטח. מה קורה לי ילדה? ילדה בגיל 9, השתדלה לעשות שיעורים, התקלחה, פיג'מה, גמרה כבר את הארוחה, ומה שהיא קיבלה מאבא ואימא היה בום! עוד פעם את משאירה את הצלחת? תמיד את תישארי כזאת, והיא הולכת לישון. עם איזה תחושה היא הולכת לישון? עם תחושה של ביקורת, תחושה לא טובה בכלל. אני לא שווה, אמא אמרה שאני לא שווה, אבא אמר שאני כל הזמן משאירה את הצלחת, אז אני גם ככה לא שווה. כמה כשהיא תקום בבוקר, איזה מוטיבציה תהיה לה בבוקר לקום ולהתחיל עם כל המרץ ללכת ללימודים. שואף לאפס, כי כשאתה יושן בלי מצב רוח, אתה גם תקום בלי מצב רוח. בעל ואישה. אולי אתם לא מכירים את הסיפור הזה, אבל אתה יכול לראות יש בתים, האישה שטפה את הבית, יום שישי. שטפה את הבית, תלתה את הכביסות, אפתה את העוגות, גיהצה את כל החולצות של שבת, הכל מגוהץ. הבעל מגיע, הגיע מהעבודה, שעה אזור אחד בצהריים. שטפת? כן. גיהצת את החולצות? כן. עוגות עשית? כן. תגידי, ומה עם השניצלים? עשית או לא? לא. למה? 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 רגע, אבל לא שמעת את הרשימה? אתה בעצמך אמרת אותה. שטיפה, גיהוץ, כביסות ועוגות. זה כלום. תשניצלי מי לא עשתה. למה? למה זה? אתם שומעים את השאלה שלי? זאת השאלה שלי. מה קורה לנו? איפה? מה נתקע לנו במוח? מה אתה לא יודע שכשמבקרים בן אדם גומרים עליו? כשמבקרים אותך, כשמבקרים אותי, מי שמעביר לי ביקורת, אני מודיע לו חגיגית, גמרת עליי. אתה רוצה שאני אפרח ואסגשג? תלמד להחמיא, תלמד לת... גם אני. כל בן אדם, כל בן אדם כדי שהוא יחיה, כדי שהוא ימשיך, חיזוק, חיזוק. חיזוק, ארבעה דברים צריכים חיזוק תמיד. תורה, דרך ארץ, תפילה ומידות. צריכים חיזוק, חיזוק, חיזוק. אנחנו בני אדם שצריכים כל הזמן חיזוקים, חיזוקים. אנחנו בני אדם. ביקורת, בום, גומרת. וכולנו יודעים את זה, אני יודע את זה מעצמי. אז למה לשני אני כן עושה את זה? מה קורה לנו? מה השתגענו? מה יש לנו בשכל? הרי אתה יודע את זה בשכל, פה אתה יודע שהמחמאות והפרגונים ירימו את הזולת, ירימו אותך וירימו את השני. בעל יכול להרים את אשתו, את הילדים שלו, כולם! בשטח רק הערות. בעל יכול להיות לפרנס בחוות המשפחה. גבר רציני, מביא הביתה תוכן, מסר, אחר הביתה ב-20 דקות. אחר 20 דקות. איזה מילים הוא יקבל? הוא יקבל שפחטל שהוא לא חלם עליו. נזכרת שיש לך בית, אה? סוף סוף נזכרת, אה? ברוך הבא, אורח שלנו. אתה יודע שאתה מתנהג כמו אורח? אולי תישאר בחוץ, למה באת? זהו,
זה מה שיש לך להגיד? לבקר? עכשיו היא לא מבינה למה הוא לא מגיע הביתה. למה הוא ממשיך לאחר? כי כשאתה בא הביתה וזה הקבלת פנים, גמרנו, אז מה אני צריך לבוא בשביל לקבל את זה? אז אני לא אעבור. עוד יותר מאחר, עוד יותר מאחר, בגלל שאין לנו את השכל לפרגן, או יותר נכון, לראות את החצי הכוס המלאה. ואני היום רוצה להסביר למה אנחנו לא רואים את החצי הכוס המלאה. במה זה תלוי? בואו תשמעו במה זה תלוי. זה תלוי. זה תלוי אם אתה הולך בענווה או בגאווה. זהו, זה כל השיעור, זה היסוד. גאווה או ענווה, ואנחנו נשתדל להסביר את זה. שימו לב, זה קצת מחשבה, קצת עמוק, אבל זה מתוק מדבש. אם אדם הולך עם גאווה, מה זה גאווה? גאווה זה לחשוב אני חיובי. האדם הוא חיובי. זה גאווה. אנחנו מציאות חיובית. אני אמור להיות חיובי. אתם יודעים מה שזה עושה החשיבה הזאת? אם אני אמור להיות חיובי, שימו לב, אז כשאני מתנהג חיובי, זה מובן מאליו. כי ככה צריך להיות. לא מגיע לך על זה כלום. זה הנורמלי. מה כן יתפוס אותי? הנקודות השליליות, כי אתה אמור להיות חיובי, אז למה יש פה נקודה שלילית? ולכן זה מה שיתפוס אותי. אני אחזור לדוגמה של הבת. האבא אומר, אני חיובי, הבת שלי חיובית. אז זה שהיא לבשה פיג'מה זה נורמלי? כן. היא אמורה לבוש פיג'מה כבר בשעה 8. אז על זה לא מגיע לה שום פרגון, כי זה מובן מאליו. זה שהיא התקלחה, הכינה שיעורי בית, סליחה, נכון? כל ילדה נורמלית אמורה לך, אין שעורה בזה, מובן מאליו. זה שהיא כבר, מה עוד אמרתי שהיא עשתה? אכלה, הכל, זה מובן מאליו. כי ככה צריך להיות, כי זה אדם נורמלי, צריכים להיות חיובי. יופי, יופי. אז אם אנחנו חיובי, אז כל הדברים הטובים הם כלום, הם לא באים, לא גורם לך להתפעל מהם. מה כן גורם לאבא להתפעל? הצלחת שהשאירה, הרי את אמורה להיות חיובית, אז איך בתור חיובית תשאר צלחת? את רואה? את לא בסדר. זאת אומרת, ביקורת באה ממקום של גאווה, ממקום של חשיבה, אני, את, אנחנו חיובי. החיובי גורם לך שאת כל הדברים הטובים אתה לא תראה, כי זה מובן מאליו. זה כלום, זה ברור, זה פשיטה, זה כלום. מה כן יתפוס לך את המוח? השלילה. כי זה לא אמור להיות. עכשיו בואו תראו איך נראה האדם שחי ענווה. מה זה דרך הבעל שם טוב? מה זה ענווה? ענווה פירושו זה לתפוס שאני מציאות שלילית. תפוס, האדם כי יצר לב האדם רע מנעוריו, אני מציאות שלילית. אוקיי, אז אם אני שלילי, אז זה שאני כבר בשמונה, ילדה בגיל שמונה, בשעה שמונה, כבר עשתה שיעורי בית, זה מובן מאליו? לא. לא. הייתה אמורה להיות ברחובות בכלל, כי אנחנו שליליים, וברוך השם, תראה, היא כבר אחרי שיעורי בית. אז מה אתה, עכשיו פתאום תגלה? אופה, הכנת שיעורי בית? איזה יופי, תשמעי, חבל על הזמן. למה אתה כל כך מתפעל? כי פה אתה יודע שזה לא מובן מאליו, זה לא אמור להיות ככה. וואו. הילדה כבר התקלחה ולבשה פיג'מה. האם זה מובן מאליו? לא. אם האדם הוא מציאות שלילית, זה לא מובן מאליו. אז וואי, איזה חרוצה. כבר עם פיג'מה, איזה יופי, איזה ילדה חרוצה. פרגון שני, זה שהיא גמרה לאכול ארוחת ערב,
זה מובן מאליו גם לא. היא הייתה אמורה למרוח את הזמן עד 12 בלילה, כי אנחנו מציאות שלילית. אז זה שהיא ישנה, שהיא אכלה כבר ארוחת ערב, מצוין, איזה ילדה חרוצה וזריזה. את לא יודעת איך את משמחת את אבא. ומה עם זה שהשאירה את הצלחת? כלום, אז מה? כולנו שליליים. אתה אפילו לא מתייחס. כולנו שליליים. בסדר. אתה מקסימום תגיד לה, בעזרת השם, מחר את תראי, שלא רק שאת הכל תעשי בזמן, את תראי שגם מחר גם הצלחת תהיה במקום, כי לילדה שכל כך עובדת יפה עם עצמה, גם הצלחת מחר כבר תהיה במקום. רבותיי, מי שחי שהאדם הוא שלילי, מול העיניים שלו, מה יהיה כל הזמן? רק את החיובי של השני. ומה עם השלילה שאצל השני? הוא לא רואה, זה לא, הוא לא שם לב לזה בכלל. כי כולנו שלילים, גם אני שלילי, אז זה לא גורם לך להתפעל. יש תפילה שרבי אלימלך מלז'נסק, אדרבה, תן בליבנו שנראה כל אחד מעלת חברנו ולא חסרנו. זו תפילה שנזכה לראות את המעלות ולא את החסרונות. לא שאתה תהיה עיוור, אתה תראה חסרונות, אבל החסרונות לא גורמים לך להתפעלות, כי אתה מבין, ככה אנחנו, זה המציאות שלנו. ממה אתה כן תתפעל? מה יגרום לך להתרגשות? המעלות. היי רבותיי, אני לא יודע איך להסביר לכם. זה א' ב' בבית. בחינוך ילדים, לחנך את הילדים עם המילים הטובות. יש כאלה שגידו, אנחנו מפרגנים גם בלי להכיר שאנחנו שליליים. ואני אגלה לכם סוד. מי שמפרגן לזולת, מבלי להכיר שהאדם הוא שלילי, זה פרגון חיצוני בלבד. למשל, כן? אני אתן לכם דוגמה. מה קורה? מה קורה אם יש לבן אדם, יש לו למשל אישה שהיא לא שוטפת את הבית. עכשיו הוא רואה שהאדם הוא חיובי. כן? הוא לא חי את הדרך של הבעל שם. הוא חי שהאדם הוא חיובי. אשתו לא שוטפת את הבית. איך הוא מסתכל עליה היום במוח שלו? הוא לא אומר כלום. הוא שותק. אבל מה הוא מסתכל עליה היום? שמה היא? לא נורמלית. היא לא נורמלית. יש לי אישה... שמרחם, אפילו לא שוטפת את הבית, כן? כך הוא מסתכל. יום אחד היא שטפה את הבית. מה הוא אומר? אז הוא יודע שצריך לפרגן. איזה יופי, שטפת את הבית, איזה יופי. האם זו הייתה מחמאה או לא? התשובה היא, ממש לא. אתם יודעים למה? כי הוא בתוך תוך אומר, את הרי מפגרת. את הרי לא נורמלית. רק בשביל שאת תתחילי להיות נורמלית, אז אני מפרגן לך. כדי שתפסיקי להיות מפגרת, היא מפגרת. זאת אומרת, זה פרגון שבא ממקום שאני אוחז שאת לא נורמלית. אז כיוון שהפרגון שלך הוא בא ממקום של זלזול, מרגישים את הפנימיות שלך. לא מתכוון. בדיוק. בפה שלך אתה אומר מילים יפות, אבל הבפנוכו שלך חושב שהיא לא נורמלית, אז היא תרגיש שאתה לא באמת מחמילה. בדרך הבעל שם טוב, אנחנו לא אמורים לשטוף את הבית. אנחנו אמורים כל היום רק לנוח. מנוחה. זה האמת שלנו, רק לנוח. אז כשהגברת שוטפת את הבית, בואי נעזר, מה זה? מה זה? מה זה? וואי! איזה יופי! משהו משהו, השם יברך אותך. זה בא לך מהלב, זה יוצא לך מהאמת שלך, כי אתה באמת מאמין שזה משהו מיוחד. רוצים לשמוע עוד יותר? לא רק שזה משהו מיוחד, אלא כיוון שהאדם הוא מציאות שלילית, אז כשהאישה שוטפת את הבית, לא רק שאתה מתפעל מזה, אתה גם רואה פה את השכינה. כי הרי אני מצד עצמי לא אמור לשטוף. אז אם כן שטפתי, מה זה היה? גילוי שכינה. אז לא רק שאתה מתפעל,
אתה גם רואה פה את השם. וכשאתה רואה את השם, מה קורה? אז כשיש שם נמצא בתמונה, אז השם אומר, אתה מכיר בי? אתה גם יודע להכיר שזה ממני? בוא אני אתן לך עוד. ואז נהיה עוד ועוד בבית. רבותיי, אני רוצה להגיד לכם, שבחורות הולכות לפגישות. אני לא יודע מה מוכרים להם ומה אומרים להם על מה להסתכל. אני לא יודע. אבל שימו לב. החתן אומר לכלה מתחת לחופה. הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל. מה זה משה? מה הכנסת את משה? הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת ישראל. זהו. מה זה כדת משה וישראל? כדת ישראל. מה זה כדת משה? משה זה ענווה. אומר החתן לכלה, את רוצה לדעת מתי יהיה לנו בית נורמלי? רק אם בבית שלנו ייכנס ויטמין ענווה, ויטמין הכנעה. אז את תראי שאני לא אפסיק לפרגן לך ואני לא אראה שום דבר כמובן מאליו. את קבלי רק פרגונים ממני. ברגע שלא יהיה משה בבית, אם לא יהיה בבית בחינת ענווה, הכרת שפלות, אלא אני אסתכל שאני חיובי, האדם הוא חיובי, רק ביקורת ורק ביקורת ורק ביקורת. זה מה שיהיה. רוצים לשמוע יותר מזה? בואו תשמעו. אתם יודעים איך נראה בית שהבעל חי שפלות וענווה? אסתר? אסתר? כן. יש מצב בבקשה שאת תכיני לי כוס תה? לא. יש מצב? אומרת לו אסתר, למה לא? בסדר, בשמחה. הולכת, מביאה לו את הכוס תה שלו. מה הוא אומר לה? וואי, השם יברך אותך. תודה רבה, יפה מצידך שאת חושבת עליי. למה זה ככה? למה זה ככה? בגלל שהבן אדם הזה חי, לא חייבים לי כלום. אני לא מפקד. אני פה חבר, חבר של אשתי. לחבר לא חייבים כלום. יפה מצידך. וגם מי אני? אנחנו מציאות שלילית, מה אנחנו? אני לא מושלם. אז את לא חייבת לי כלום. אז אין פקודות בבית. רבותיי, אתם צריכים לראות איך הולך בתים. בעלים נותנים פקודות. הוראות. שולחים ידיעות לשטח. את יודעת, אני שבוע הבא לא פה, עד עוד שבועיים. ביי. אני לא, אני נוסע. לאיפה? מה? לאיפה? אני נוסע. ככה מתנהלים בבית? מאיפה הבאת? מאיפה הבאת זה? מאיפה? אתם יודעים איך מתנהל בית? אשתי היקרה, מה את אומרת? נראה לך? מתאים? את מסכימה שאני אסע לשבוע, לשבועיים? לשנתיים? אתם יודעים שיש כאלה שמתקשרים ביום שישי לאישה? את יודעת, ההורים שלי, החיות שלי, אחים שלי, הדודים, הדודות, כולם באים לשבת. תתכונני. מתי? השבת הזאת? שבת הזאת. הודעות! השם ירחם עלינו. מה זה? מה זה? מה זה? תקשיבי, כשאני בא באחד, האוכל שלי מוכן. את יודעת שהשטיפה זה בנפשי. השטיפה של הבית זה בנפשי. חשוב לי לראות מבריק, אני רוצה לראות הכל מבריק. מבריק. מה אתה? איפה אתה חי? איפה אתה? מה זה? זה בית שאין שם ענווה. שם הולכים בבום! אז אתה תראה שם פקודות. אתה לא תראה שם גם את העזרה בבית. אשתו אומרת לו, אין בעיה, אתה רוצה בית נקי, אתה רוצה לשטוף? אין בעיה. אני שוטפת, אתה גורף. אין בעיה.
בוא, איש את רעהו יעזורו, לחיב יאמר חזק. בוא, יחד, תיתן יד. סליחה, שטיפה זה תפקיד של האישה בבית. זה לא תפקיד של גבר. גמרנו. יש לך מי לדבר? רבותיי, זה היסוד. אם אנחנו רוצים חיים יפים, שבבית יישמע רק פרגונים ומילים טובות, זה תלוי כמה אתה חי, שפלות וענווה. איפה זה כתוב כל זה? בפרשה שלנו. הפרשה שלנו כתוב כך. בואו תשמעו. כולם, כתוב על המרגלים, תחילת הפרשה. כולם אנשים, ראשי בני ישראל המה. משה רבנו שולח אותם, והתורה מעידה, כולם אנשים, כל המרגלים אנשים. מה זה אנשים, אומר רש"י? אנשים לשון חשיבות. כל אחד מהמרגלים החשיב את עצמו. כולם אנשים, ראשי בני ישראל המה. מה קורה כשאתה בא לארץ ישראל ואתה הולך עם חשיבות? אני חשוב! אז מה אתה תראה בארץ ישראל? רק את החסרונות. זהו, זה כל הסוד. זה כל הסוד. אתם פעם יצא לכם לנסוע למירון או לצפת? לסגור על צימר? יופי. אז ראיתם פעם זוג סגרו על צימר, נכנסים לצימר לראות איך הוא נראה, אז יש שניים, יש את הבעל ויש את האישה. הבעל מרגיש מעצמו שהוא משהו. הוא נכנס לתוך הצימר, אני רואה שאין פה מזגן. בחלון הזה אין רשת. לא ישירו מחם, את שמה לב? אין שם מחם. והיא אומרת לו, יא, תסתכל. איך המיטות, הכל כבר עם מצעים, איזה יופי, איזה פיקנטי, איזה ריהוט יפה. זה רואה מה אין, זאת רואה מה יש. ומה זה תלוי? הוא מרגיש מעצמו מפקד בצהל. מרגיש שכל החיילים צריכים לסור למשמעתו. אז ממילא יש לו רק חייבים לי. אז הוא יראה רק את החסרונות. אבל היא לא מפקדת בצהל. היא אישה פשוטה, רגילה, נורמלית. אז וואי, צימר במירון, בצפת, יא, איזה יופי, יש כאן מיטות, קריות, איזה אווירה יפה, שטויות, יש, אין, הכל טוב, איזה יופי, העיקר יוצאים מהבית, קצת להשתחרר, קצת להחליף אווירה, הכל טוב. זהו, זה היסוד. המרגלים, אנשים שרואים את הכל רק את השחור, כי הם כולם אנשים ראשי בני ישראל המה. ומי זה יהושע? ויקרא משה להושע בן נון יהושע, אומר התרגום יונתן, שמשה רבנו אמר ליהושע, אתה ענב, אתה תקבל תוספת יוד. יוד זה האות הכי קטנה. אתה מקטין את עצמך. אתה קטן. אתה תנצל מעצת המרגלים, בגלל שאתה מקטין את עצמך, אתה תבוא לארץ ישראל ואתה תראה רק את הדברים הטובים. טובה הארץ מאוד מאוד. איי, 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 ומה עם כלב? מה עם כלב? ועבדיך לב עקב אשר הייתה רוח אחרת עמו. כלב אותו נקודה כמו יהושע. מה זה רוח אחרת? כלב לא אחז שהוא אדם חשוב. הוא אמר, לא, לי אין רוח הקודש. לי יש רוח אחרת. אני מצד עצמי מציאות שלילית. אין לי, אני לא קדוש. אין לי רוח הקודש, יש לי רוח אחרת. זאת אומרת, הוא ראה שיש בו דברים לא טובים. אני מציאות שלילית. אז בגלל שכלב ראה שהוא שלילי, אז אדם שלילי מה עושה? הלך להשתתח על קברי אבות. אבא, תציל אותי, אני לא יכול בלעדיך. וימלא אחריי. אז הוא ראה רק את הדברים המלאים. הוא ראה את החצי הכוס המלאה. הוא ראה רק את הטוב. וימלא אחריי.
איזה יסוד ענק זה לחיים שלנו. אני רוצה לספר לכם מה שיש אצלי בישיבה. אנחנו נמצאים בישיבה, ישיבה מאוד מיוחדת, הישיבה שאני נמצא בה, זה ישיבה של קירוב רחוקים. אתם יודעים מה זה קירוב רחוקים? אצלנו בישיבה יש ילדים שבבית יש טלוויזיה בשבת. האבא בכלל לא שומר תורה ומצוות, רק האמא שולחת את הבן לישיבה. והבן חצוי, האבא אומר לו, מה אתה הולך לישיבה? מה אתה משוגע? אתה הולך לישיבה. ואמא שלו, לך, לך מותק. והילד בין אבא לאמא, הוא לא יודע מי נכון, האבא או האמא, הוא לא יודע כלום. ובבית ניסיונות בלי סוף. וברחוב מחכים ומחכות לו. כל הצרות יש לו. ושלחו אותו, אמא שלו שלחה אותו לישיבה. אצלנו בישיבה תפילת שחרית מתחילה בשמונה. בשמונה. מגיעים בשמונה לתפילה? יש כאלה מגיעים שמונה וחמישה, שמונה ועשרה, יש שמונה ורבע, שמונה ועשרים, כבר אתה לקראת שמונה עשרה. כבר גמרו שמונה עשרה, עוד מעט שמונה עשרה כבר. כל אחד לפי הכוחות שלו. יש בחור אצלנו בישיבה, זה שסיפרתי לכם על האבא שלו ואמא שלו, הגיע יום אחד בשמונה, בשמונה ועשרה הוריד את הראש, נרדם עד סוף התפילה. הוא הגיע בשמונה, אבל משמונה ועשרה הוריד את הראש, עד סוף התפילה ישן. מה עכשיו בסוף התפילה אתה אומר לו? מה עכשיו אתה אומר לו? בואו תשמעו מה שקרה בשטח. בטבע שלי, בטבע שלי, בתור המשגיח של הישיבה, בטבע שלי, מה שרציתי להגיד לו, לא חבל, לא חבל, לא חבל, עד שהגעת בזמן, פספסת את התפילה, לא חבל. איזה פספוס, איזה... כואב הלב, כואב הלב. אבל כשאתה אומר לו ככה, מה יקרה? גמרת עליו עוד קצת, הוא גם ככה גמור, גם ככה הלב שלו שרוף. אתה הורדת אותו עוד קצת. אבל הקדוש ברוך הוא רחם עליי. זיכה אותי בכזאת דרך מתוקה ומיוחדת, מיוחדת במינה. אז הוא בא אליי אחרי התפילה, עם עודתילה ליה עליו קצת. אז הוא בא אליי אחרי התפילה, לוחץ לי בוקר טוב, לא הבנתי למה הוא בא, אבל הוא בא להגיד לי עוד בוקר טוב. אז אני אומר לו, אתה לא יודע איך שמחתי לראות אותך היום בשמונה. איך נהניתי לראות אותך היום מגיע לתפילה בזמן. תענוג. תשמע, התפעלתי. אתה לא יודע איך עשית לי שמח בלב. איך הנשמה שלו, אתה רואה די ככה. רבותיי, למחרת... הגיע שוב בזמן, ניסע עוד טיפה, שמונה ורבע שוב נרדם. שוב, הוא בא אליי אחר התפילה, תשמע, התחלת להגיע בזמן לתפילות, בואנה, התחלת לעלות על דרך המלך. משהו, משהו, ומה עם זה שהוא נרדם? מילה לו, מילה לו, שתוק, שתוק, מילה לו. למה לא? אז מה, כולנו נרדמים בתפילות. תתפעל, תראה את הנקודה שכן הייתה. תרים, תרים, תרים את זה, תרים את זה. שמה תתמקד. הבחור התחיל לאט לאט להתעורר בתפילות, וכל פעם הוא רואה שאני מחמיא לו. אז הוא התחיל אחר כך להתנדנד בתפילה. התחיל לעשות ככה. אז הוא בא אליי אחרי התפילה, נו, תשמע... רואים על התפילות שלך שינוי מהקצה לקצה. תשמע, אתה כבר מנענע את אמות הסיפים. בוא הנה, כל הכבוד. איזה יופי! הוא ראה שהוא רק מקבל מחמאות, התחיל לבוא אליי גם אחרי מנחה. לא רק אחרי שחרית, עכשיו הוא גם רוצה פרגונים אחרי מנחה. אתם צריכים לראות, זה עובד, זה עובד בשטח. היי רבותיי, זה כל כך אמיתי, ולכן אומר הקדוש ברוך הוא למשה בתחילת הפרשה, שלח לך אנשים,
אומר רש"י, לך לדעתך. מה זה דעתך? מה זה דעת של משה? מהי הדעת של משה? מה יש למשה בדעת? ענווה. אומר הקדוש ברוך הוא למשה, אם אתה רוצה שהשליחים האלה יצליחו, זה בתנאי שהם ילכו בכיוון שלך, בכיוון של ענווה. אם הם ילכו עם תחושה של גדלות, הם ייפלו בגדול. טוב רבותיי, בגלל שהזמן שלנו דחוק, אני רוצה להגיד לכם עוד משפט, עוד משהו יפה אחד. אני חושב שרואים כאן בפרשה עוד משהו, אבל זה ממתק לכבוד שבת. וזה ממתק רק לעניני הטעם. אתם יודעים מה זה ממתק לעניני הטעם? אני אסביר לכם. אבא שלי, שיחיה, מבין בערק. הוא יודע לעשות ערק עבודת יד. מי שלא מבין בערק, לא מבין, אתה תיתן לו לטעום את הערק שלו. חריף, זה כאן, חריף. מי שמבין מה זה, איך עושים את זה, הוא יתאם את הערק שלה ותשמע משהו. זה באמת מיוחד. מי ששומע את השיעורים של דרך הבעל שם טוב, מבין שזה שיעורים לעניני הטעם. אתה צריך שיהיה לך אוזן שקולטת בוינה א' א'. אז בואו תשמעו ממתק לעניני הטעם. אנחנו רואים אצל המרגלים משהו מיוחד. יש לנו את יהושע וכלב ואת המרגלים. כשהמרגלים באים למדבר, באנו אל הארץ אשר שלחתנו, זבת חלב ודבשי, אפס כי עז העם, הערים בצורות גדולות מאוד, וגם ילידי הענק ראינו שם, עמלק יושב בארץ הנגב, נתונים יבשים. בואו תשמעו את הסגנון דיבור של יהושע וכלב. ויהושע בן נון וכלב בן יפונה קרעו בגדיהם. שימו לב, יהושע וכלב קורעים בגדים. ויאמרו אל כל עדת בני ישראל, הארץ אשר עברנו בה לתור אותה, טובה הארץ מאוד מאוד. אם חפץ בנו השם, חפץ רוצה. והביא אותנו אל הארץ הזאת ונתלה לנו ארץ אשר היא זבת חלב ודבש. אך בהשם אל תמרודו, ואתם אל תראו את עם הארץ, אל תפחדו רגש, כי לחמנו הם אוכל, שר צילם מעליהם, והשם איתנו עידוד, אל תיראום, אל תפחדו. דיבורים מלאי רגש. בואו תשמעו את הממתק. עד שהכרתי את דרך הבעל שם טוב, הדיבורים שלי, הסגנון דיבור שלי, היה סגנון דיבור יבש וקשוח. לגברים יש נטייה לדבר קר וקשוח. הבן שלו, נגיד, הביא תעודה טובה, כן? יפה. טוב, טוב. תמשיך ככה. זו הדרך. בהצלחה. להתראות. כשילד יבוא לאמא שלו ויראה לה תעודה מצוינת, יו, כפרה, הלך פה לאמא, מה כפה, זה טרק על העיניים שלי, בוא, יו, איזה מתק, יו, תבוא, את נשיקה לי. מה קורה אם אבא ידבר ככה, כמו אמא? אז ישאלו אותו, תגיד לי, אתה נורמלי? ככה אישה מדברת. אני רוצה להגיד לכם, שלפני שהכרתי את דרך הבעל שם טוב, זה היה הסגנון דיבור שלי. יפה, טוב מאוד,
מצוין, תמשיך ככה. שומע, שומע, יש על מה לדבר. בום, זהו. למה גברים מדברים ככה ונשים מדברות יותר? היי, איך אהבתי? וואי, אתה לא יודע מה שזה עשה לי, התרגשתי. הרגשתי פרפורים בלב. למה גברים לא מדברים ככה? מה קרה? מה, לגברים אין לב? למה? בואו תשמעו את הסוד. שכל זה משהו יציב. שכל, כשאתה מבין משהו, ההבנה היא חזקה, יציבה, היא מלווה אותך שנים. הבנת נושא מסוים, אתה יכול ללכת איתו 50 שנה עם ההבנה הזאת. שכל זה משהו שהוא יציב, שהוא חזק. רגש זה משהו שהוא זמני, הוא לא יציב. עכשיו אני אוהב משהו, מחר לא יודע אם אני אוהב את זה. עכשיו אני מפחד ממשהו, עוד מעט אני כבר לא אפחד. רגש זה משהו שהוא בא והולך, הוא לא יציב. גבר מחובר לעוצמה, רוצה להרגיש עוצמתי. ברגע שאני אתחיל לדבר רגש, רגש זה משהו שהוא לא יציב. אז אתה משדר חולשה. כשאתה מדבר בשפת הרגש, אתה כביכול אומר, אני לא כזה חזק. כשאתה רוצה לשדר עוצמה, יציבות, חוזק, לאורך זמן, אתה מדבר בשפת השכל הקר, נתונים. ראינו את ארץ ישראל, יש שם ענקים, יש שם ככה, יש שם נתונים. אבל למה אישה, אישה היא רגש? אז היא מדברת בשפת הרגש. ברגע שהתחברתי לדרך הבעל שם טוב, שהיא לימדה אותי, אתה לא יציב, אתה לא כזה חזק, אתה מציאות שלילית, אתה קטן, אתה נמוך, אוטומטית לא היה לי בעיה להתחבר לרגש. כן? ואז פתאום נהיה לי דיבורים, אתה לא יודע איך נהניתי ממך, איך אהבתי לשמוע אותך, ריגשת אותי. ואתם יודעים איך שזה עושה טוב לאנשים לשמוע את זה? אנשים נהנים, כי דברים היוצאים מהלב נכנסים ללב. כשאתה מדבר מהמוח, שום דבר לא נכנס ללב של השני. לא נכנס כלום, כי מה שיוצא מהרגש שלך. רבותיי, כלב יהושע מדברים לעם ישראל בשפת הרגש. אני רוצה לסיים עם סיפור. קיבלתי טלפון מבחורה בת 20. שהיא סיפרה לי שהיא עברה טראומה בילדות שלה. והיא לא אמרה לי מה הייתה הטראומה, כל אחד יבין לבד. הטראומה הזאת סגרה אותה. שקטה. נהייתה מופנמת. שקט! לא שקט רק עם המשפחה, גם עם החברות שלה בסמינר. שום מילה. בסדר? הטראומה גמרה עליה. היא כבר הגיעה לגיל 20, כבר גדולה. עכשיו, מה שקרה, שבגלל שהיא ככה, אז היא הייתה תמיד לבד לעצמה, והיא בקושי דיברה. מה שקרה לה, מישהו הביא לה לשמוע את דרך הבעל שם טוב. זה טלפון מהערב, בדיוק עכשיו בנסיעה לפה. אז היא התחילה לשמוע שמה בשיחות, תכיר שאתה מצד עצמך חסר אונים, ואתה בלי השם לא יכול, וכל מה שקרה לך וקורה לך ויקרה לך זה מאת השם. הרב, איך אמר לי אחד, איך עשיתי את הטעות הזאת? איך התחתנתי איתה? איך התחתנתי איתה? אני מתחרט על הרגע. אני לא מתחבר ליופי שלה. זה לא עושה לי את כלום. אמרתי לו,
לא אתה התחתנת איתה, ולא אתה עשית את הטעות הזאת. השם חיתן אותך איתה. לא אתה התחתנת, איך עשיתי את הטעות? לא עשית את הטעות. בורא עולם עשה לך את זה. ואם זה ממנו, תלמד להתמודד, זאת הקלה שלך. זה הוא הביא לך אותה. כשהיא תפסה שהטראומה שהיא עברה בילדות, תפסיקי כל היום, איך הוא עשה לי, איך הוא עשה לי אותו, איך הוא עשה לי. מת השם. היא התחילה לעכל את זה. היא התחילה לעכל ולהבין, זה מת השם, אין לי מה לכעוס עליו, אין לי לא לסנוע אותו. ככה השם עשה, השם גלגל, השם רצה לעשות לי את זה כדי לחבר אותי אליו, והתחילה לשמוע מי אנחנו, מה אנחנו, נפתח לה הפה. אני מקבל טלפון היום בערב, שלום, שלום. מדברת בחורה מסמינר פלוני, אמרתי לה, כן. רציתי להגיד לרב, יישר כוח מאוד גדול על השיעורים של הדרך. הרב, זה מה זה פתח אותי, זה מה זה שחרר אותי, שהרב ידע שאני בחורה סגורה ומופנמת. אמרתי, מה? היא אומרת, אני סגורה ומופנמת, אני לא דיברתי עם חברות שנים, והיא מדברת, ומדברת, ומדברת, ומדברת. אמרתי לה, תשמעי, אם ככה, באמת אני שמח לשמוע. את לא יודעת איך זה עושה לי טוב בלב לשמוע את הדיבורים האלה. רבותיי, ככל שאתה מתחבר יותר לענווה, אתה נפתח יותר רגשית. אין לך בעיה לבטות את הרגשות שלך. הגאווה שלנו, הגאווה, אני גדול, אני יציב, לא נותנת לי לפתוח רגשות. זה כאילו משפיל. ככל שאתה חי נמוך, אהבתי, נהניתי, עשה לי טוב, כיף. רבותיי, זה פשוט טעם החיים, טעם. אני רוצה, לפני שאנחנו הגברים יוצאים, אני רוצה להגיד לכם, מסרתי את השיעור לפני כן במקום מסוים. אמרתי להם, אני מבקש מכם, אם אנחנו באמת רציניים, בואו נעבוד על הנקודה הזאת, שמהיום והלאה, כשאנחנו באים הביתה, להשתדל רק מילים טובות. אם אתה באמת הולך עם דרך הבעל שם טוב ועם ענווה, רק חיזוקים, רק מילים טובות אחד לשני. ככה אנחנו נוכל שהבתים שלנו יהיו גן עדן. אני רוצה לברך את כל הקהל הקדוש שבעזרת השם נזכה כולנו. שהילדים שלנו יזכו לחיות בבית של הורים גן עדן. ושאנחנו ההורים תמיד רק נחזק אותם ונפרגן להם. שנזכה לכל הישועות ברוחניות וגשמיות.